תפס עכשיו דג, אולי משקל של 40 קילו, 40 קילו! רגע, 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 תחזיק חזק, תחזיק חזק, 40 קילו. תרים, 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 תעזרו לו, בוא, בוא תעזור לו, בוא תעזור לו. בוא תעזור לו, יהודה. תעזור לו, תעזור לו, 40 קילו. וואי, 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 40 קילו, אני לא מאמין. וואי, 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 איזה גדול, איזה גדול, וואו! פי, תחזיק, תחזיק אותו, תחזיק אותו שלא ייפול. איזה כבד, פשי... 40 קילו! 40 קילו! יאווה רדיר, דניאל צ'אט, לא כמו שהיה בלריאנה. וואי, ממש לא. יא חסרה. 40 קילו. מה זה, 40 גרם או 40 קילו עכשיו? 40 גרם. פשי... הנה, אני מחזיר אותו. הנה, הוא מרחם עליו, מחזיר אותו. חשבנו 40 קילו. נראה, נראה כמו. דומה, דומה. הרגשה של 40. מה נראה? הכל טוב? בקלה, לריאנה. כן, מה אתה מספר? ים יפה. מה קורה? כן, כן, אני כבר יוצא, כי הלכתי למרינה לראות את הבן שלי. הוא לא היה בבית, אז הבאתי לו את הדברים. כן, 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 אני כבר יוצא. טוב, ביי. יפה נהיה פה. טוב. תשמע, אולי נעשה, מתי נעשה עוד פעם היפנוזיה וזה? אנחנו נעשה היפנוזיה בקרוב. כן. בקלה, טוב, הנה הים יפה, הנה השלדה של נאור. יפה. אני אשלח לאלון. אני אשלח לאלון, כך צלם. מה נגיד לך, אלון? מאוד מרוצה מהסוללה שלך, מאוד מרוצה מהמערכת. מה אתה אומר? וואלה, נוסע 60 קמ"ש כמו כלום. עולה את העלייה של הסיטי, חבל על הזמן, באשקלון, העלייה. כמו כלום, כמו מנוע 1500. בחיי. עולה אותה עם הסוללה הזאת, חבל על הזמן. עלייה כמו ירידה. מה נגיד לך, אלון? איזה נמשט. אחת? מרוצה, מרוצה. יופי, יופי. אז הנה, עכשיו אני עושה להיפנוזיה. יש פה עוד ארבע אנשים שמחכים פה לסוללה שלך, אלון. תעדכן אותנו בקרוב, מתי שיגיעו לך התאים החדשים. כל יום שואלים אותי על הסוללה. אין אחד שלא שואל אותי. אתה אוהב אותו? ברור, בוודאי. כמה אתה אוהב אותו? הרבה. מ-1 עד 10? 10. חבל על הזמן. 10? הנה, 100 אפילו 100. תגיד 9, יהיה לה. 100. טוב, אז אחלה, הנה אנחנו פה, תראה, חיים במרינה, נוף יפה, אקשן, הנה, אז אני עכשיו קופץ. לא, אל תקפוץ.